ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש, אנחנו את השיעור היום נקדיש לעילוי נשמת חנה נינט בת עתוקה ואברהם חי בן נון הצלחה, רוח השם תנחם בגן עדן. אנחנו השבת בעזרת השם יתברך נקרא פרשת משפטים. פרשה חשובה, ואלו המשפטים אשר תשים לפניהם וכולי. וחכמנו אמרו לפניהם ולא לפני עובדי כוכבים. גם אם אתה רואה שיש בתי משפט של גויים ששופטים, בסדר, אל תשפוט לפניהם. למה כל דור הבסדר שלו נראה אחרת. פעם הבסדר ככה, פעם הבסדר אחרת. זה משתנה מדור לדור. פעם היה הסתדרות העובדים העבריים בארץ ישראל. זה רק נאבקו על העבודה היהודית. היום תגיד את זה, אגיד לך, זה גזענות. איך יכול להיות? פעם זה היה מצווה, היום זה היה עבירה. פעם לעלות לארץ, היה עבירה על החוק. כך היה בזמן הבריטים. היום זה מצווה. כל פעם זה משתנה. מה שנחשב פעם ערך, היום נראה עכשיו לא ערך. כל מיני דברים. לא כל דבר זה דבר שמשתנה. פעם יחסים הומוסקסואליים היה נחשב עבירה חמורה, היום זה מצווה גדולה, חס ושלום, כן? זאת אומרת, המשפטים תשים לפניהם, זה לא דבר קבוע. עובדה, התורה היא נצחית, קבועה, לא משתנה. אבל בחוקים האלה של בני אדם, פעם, מה שפעם היה מצווה, פעם זה עבירה. עכשיו בארצות הברית יש מדינות שהפלה זה מותר, יש מדינות שהפלה זה אסור. מה ישנה? למה להרוג ילד עובר זה מותר ולמה זה אסור? משתנה לפי ההצבעה בחוק. באה התורה ואומרת, הלכה זה מה שכתוב בתורה. זה לא משתנה. ואם מתבוננים, דבר פלא פלאים, פלא פלאים, פלא פלאים. מסתכלים על העולם, רואים שלאט לאט העולם מאמץ את הכללים של התורה. אתן לכם דוגמה, שכשאני ראיתי אותה, לא האמנתי. אבל אחר כך ראיתי, זה כתוב בספרים, מחקרים וזה. יש דבר שהיה נמצא בעולם מלפני 4,000 שנה, וזה, יש מקומות שממשיך עד היום. זה דבר שנקרא משפט האלוקים. נשמע טוב, אה? מה זה משפט האלוקים? אומרים, אלוקים לא ייתן שיהיה עוול, נכון? אז מה היו עושים? אם היה חושדים במישהו שהוא גנב, או חשדו באישה שהיא בגדה בבעלה, היו זורקים אותה לתוך נהר. אומרים ככה, אלוקים הרי יעשה צדק, נכון? אם היא אשמה, היא תתבע. ואם היא צדיקה, היא תצא החוצה. או שיהיו זרוקים לתוך באר נפט. אם היא תצא, היא צדקת. אם לא, היא רשעה. סומכים על אלוקים שיעשה משפט צדק. באה התורה ואומרת, אשר תשים לפניהם, אתם תשפטו. אל תעשו משפטים מהסוג הזה. וככה גם היה... התורה אומרת, מזהירה אותנו, במיוחד מהאנשים שקל להאשים אותם. היו כאלה שאמרו, אם אדם הוא חלש, כנראה שהוא חוטא. אז היו מתעללים בגר, ביתום ובאלמנה, ועושים לעשירים, הם בטח צדיקים. אם אלוקים נתן להם עושר, הם בטח צדיקים, לא? לפי אותו היגיון. כן? אלוקים הרי הוא עושה סדר בעולם, הוא צודק. מה, אתה חולק על אלוקים? הם היו גם אומרים, אתה רואה שהיהודים הם מדוכאים 1900 שנה, כנראה שהם חוטאים. לא צודק, זה לא נשמע מאוד אמוני, נכון? אז ברוך השם שהיום בעולם כבר משפט העוול הזה לא נמצא, אבל יש עדיין מקומות בעולם שכן, אצל הבדואים עד היום, אם רוצים לדעת אם אדם שקרן או לא שקרן, מה עושים לו? עושים משפט. איזה משפט?
אומרים לו, תלקק ברזל שמלובן. אם תקבל קביעה, זאת אומרת השקרן. לא תקבל קביעה, זאת אומרת אתה מדבר אמת. עד היום. שיגעון. אומרת התורה אשר תשים לפניהם, זאת העבודה שלך לברר ודרשת ושאלת ודרשת וחקרת היטב. החובה עליך לברר. ואם דיין מגיע לפניו דין ויודע שהוא מרומה, מה פירוש? הוא חוקר את העדים, העדים מדייקים בדברים, אבל הוא מריח שהדין מרומה, כן? או חושב שמישהו פה סידר טוב את הטענות באופן שאי אפשר לתפוס אותו. הוא לא יגיד, אני, מה לעשות? יש לי עדים, אני אפסוק את הדין, אחתכנו, ויהיה הקולר תלוי בצוואר העדים. אומרת הגמרא, אומר השולחן ערוך, ידרוש בו ויחקור הרבה בדרישה וחקירה כאילו דיני נפשות. על פי הלכה, בדיני נפשות בודקים הרבה יותר מאשר בדיני האמנות. כן? שבע חקירות, שבע בדיקות, בודקים שעה, בודקים בגדים, בודקים כל מיני דברים. כן? בודקים תעד כדי כך. אם אתה רואה שבדיני האמנות משהו לא בסדר, אל תגיד, אני בסדר, הנה עדים, אני יכול, לא תבדוק היטב. ואם נראה לך שגם אחר כך הדין מרומה, אל תגיד המשפט לאלוהים, הוא יעשה סדר, הוא יעשה צדק. אם אתה רואה כך, תפרוש מהדין. ככה הלכה בשולחן ערוך, כן? ואתה לא אומר, אני סומך על הקדוש ברוך הוא. אז מה, אתה לא מאמין? אני מאמין ועוד איך מאמין. אבל זה מה שאלוקים ציווה, זה מה שאני עושה. אלוקים ציווה אותנו שהמשפט לנו. מה זה המשפט אלוקים הוא? כתוב בפרשה. כתוב שאם אדם לא עשה דין משפט גר יתום ואלמנה, אם ענה תענה אותו, כי אם צעוק יצעק אליי, שמוע אשמע צעקתו, וחרפי, והרגתי אתכם בחרב, והיו נשכם אלמנות, ובנכם יתמים, חס שלום. כן, כך אומרת, אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה לא מדייק במשפט שלך, או אם אתה מתעלם מהגר יתום ואלמנה, אתה אומר, מה, אני אסתכסך עם עם המושל, עם העשיר הזה, אולי אצטרך פעם טובה ממנו. מי שלא מציל עשוק מיד עושקו, אומר הקדוש ברוך הוא, אז אני מתערב. זה המקום שבו הקדוש ברוך הוא מתערב. ועוד אומר הרמב"ן, כתוב, אלוקים ניצב בעדת אל בקרב אלוהים ישפוט. אומר הרמב"ן, אם אתה מתאמץ בכל יכולתך, אני אעזור לך. אבל אל תגיד, אני אתרשל והקדוש ברוך הוא יעשה משפט. אני אזרוק אותו בנהר, אני אתן לו ללקק ברזל מלובן, או אני אעשה דוקרב. עד לפני 100+ שנים, היה בעולם מקובל משפט הדוקרב. נשמע הזוי. שני אנשים רבים ביניהם, זה טובה, אז זה נטבע, אומרים נעשה דוקרב. מי שיצליח להרוג את חברו, הוא הצודק. עד לפני 150 שנה בערך. 120 שנה. מוזר. כך היה באירופה, כך היה ברוסיה, כך היה ביפן, בכל העולם. עזוי. אמרו, לא, אנחנו ככה מאמינים בני מאמינים. אומרת התורה, אתם האחראים על המשפט. לדון דין יתום, לדון דין אלמנה, להציל השוק מיד עושקו, ואם חלילה אדם לא עושה, קראנו מקודם. ככה הלכה, אומר הרמב"ן, בשעה שהדיין יושב ודן באמת, כביכול מניח הקדוש ברוך הוא שמי השמיים ומשרה שכינתו בצידו, שנאמר כי הקים השם להם שופטים והיה השם עם השופט. אתה תעשה את כל ההשתדלות שלך. והקדוש ברוך הוא יעשה את שלו. אני זוכר שפעם הרב סיפר מעשה. היה פעם מעשה של הגיע לבית הדין אישה
שבעלה טען שכל הילדים שלהם ממזרים. היא הביא איזה פרופסור מהדסה להוכיח שהוא לא יוכל ללדת ילדים. אז מאיפה ילדים? ממזרים. והדיון, והגיע הדיון, והגיע לבית דין עליון, והרב אמר, נראה לי פה שהדין מרומה. לא רציתי לפסוק. אבל אמרו לי לך ברירה, אתה חייב לפסוק. הוא אומר, חיפשתי פה, חיפשתי שם, ויום אחד ביקשתי מהמזכיר שיביא לי איזה ספר מהספרייה. אומר, הרב הביא לי ספר אחר, בטעות. אמרתי, מה זה תעבי ספר אחר? ביקשתי ספר א', הביא לי ספר ב', פתחתי, בדיוק נפתח לי במקום, אני רואה, יש כאלה שטוענים שלא יכולים ללדת ועושים כך ועושים אחרת וזה. אמרתי, הנה משמיים סייעו בידי. אומר, בא, הבאנו את הבעל שטוען שהילדים שלו ממזרים. אמרתי לו, רשע, כך וכך אתה עושה. כך וכך אתה עושה. אמרתי לו, התעלף. אחר כך קם, אמר הרב הזה הוא מחשף. איך הוא יודע? על כל הרופאים רימיתי, הבא פרופסורים מהדסה שיעידו ש... ואיך הוא יודע? אמר לו הרב, יודע, זאת אומרת, זה אמת, הוא אומר, זה אמת. מה, אני לא אכחיש. וכך אמר הרב, הצלנו את כל הילדים שלו מלעד של ממזרות. אבל אומר, איך? השתדלנו, עשיתי כל המאמצים, זה שהוא ראה שאתה עושה את כל המאמצים, ולא מצאת, אז הוא אומר, אני אעזור לך. אבל מלכתחיל האדם יתרשל בתפקידו ויגיד, אני לא אתאמץ. אני זוכר כמה פעמים ראיתי את הרב יוצא לבית הדין, היה חולה, מצונן. אז אמרו, אני לא יכול, בא בן אדם, הביא עורך דין, זה עולה כסף, זה עולה, איך אני יכול לו ללכת? והיית רואה לפעמים שיש לו חום, שום דבר. במסירות נפש, ואפילו לא היה שאתה קוסטי בזמן שהיה דן, הכל בשביל מה? בשביל לקיים את ההלכה כמו שצריך. כן? המשפט אלוקים. יש הרבה שאלות, בדיני אמונות שאנחנו נדבר בהם היום, לא יודע, נספיק את כולם, אתן לכם כמה דוגמאות, שאלה שנשאלתי כמה, שאלות שנשאלתי כמה פעמים. שאלה אחת, מה הדין עם אדם חנה בחניון של עירייה ולא שילם? ולא שמו לו דוח. האם הוא צריך ללכת לשלם פעם נוספת או לא? מה השאלה? הרי יש, העירייה היא קבעה תקנות ומס. לגנוב מהעירייה, אתה גונב מהציבור, לגנוב מהציבור זה הדבר הכי חמור שיש. למה? כי הכסף הזה בסוף הולך לטובת הציבור. תגיד, העירייה לא מתנהלת טוב, אל תבחר, תבחר ראש עיר אחר. אבל אחרי שבחור ראש עיר, הוא בחור, נכון? אין לך רשות לגנוב אותו. אז אם, אם זה מה שהעירייה נותנת, תשלם, כן? היא לא שילמת, חנית, לא שילמת, אבל אם אדם חונה דקה, קופץ רגע להביא איזה חבילה מהמקולת, מה תגיד, גם כן תשלם עכשיו? כתוב כל דק, שעה או חלק ימנה צריך לשלם 10 שקל. אז אני עכשיו צריך לשלם 10 שקל? אז יש בזה מחלוקת בין הפוסקים. יש אומרים שזה כמו מס, לא שילמת, גזל, לך תשלח עכשיו עירת שלם. האמת היא שאם תלך לעירת שלם 10 שקל, אגיד לך, סליחה, אדוני, לך. מי אומר לך לך? מי רשאי להגיד לך, אני מוותר לך? האם הפקיד רשאי לומר לך, אני אוותר לך? הוא רק צריך את ראש העיר בכבודו ועצמו, אולי אפילו גם הוא לא צריך גם את הגזבר, כי הרי כל כסף יוצא מהעירייה עם 2 צ'קים. 2 חתימות, גם ראש העיר וגם הגזבר. אולי לא. יש מי שאומר שבאמת העירייה לא צריכה את הכסף הזה. היא צריכה כסף, אבל הכסף הוא לא... בשביל מה היא אומרת לך, תשים מדחן? למה היא שמה מדחנים? שם מדחנים כדי שאדם לא יחנה שם 24 שעות ויתפוס את המקום, אז הוא משלם כסף. יכול להיות שפעמים עולה לו יותר כסף לפרוק את המדחנים ולשלם מזכורת לאלה שעושים את זה, מאשר מה שמקבלת רווח מהפרוטות האלה. למה היא עושה את זה בכל אופן? כדי שאנשים יחנו זמן קצר ולא יחנו זמן מרובה. כשאדם יודע שהוא משלם, אז הוא מקפיד לחנות כמה שצריך ולא יותר. אז במקרה כזה, אם אדם חנה זמן קצר, הוא לא צריך לשלם. אני פעם שאלתי את ראש העיר בצפת. אמרתי לו, תגיד לי, מה אתה אומר?
הוא אמר לי, האמת, אני לא בשביל הכסף עושה את זה. אני עושה את זה כדי שאנשים לא יתיישבו לי ברחוב הראשי. זה הטעם העיקרי. לא מחמת כסף. אבל זה אולי תלוי בכל ראש עיר. אז הכלל בזה, אדם לכתחילה ישלם. אבל אם לא שילם, האמת, אין לי מי לשלם. מי מי לשלם עכשיו? הרי אם תבוא לעירייה, הם אין להם דרך לקבל ממך את הכסף. תגיד לך, הפקידה תלך. וגם כמה זה, 5 שקל, 10 שקל. אז זה דבר ראשון שאדם ישים בו לב. אתה חולק זמן קצר, אנחנו משערים את דעתו של העירייה וראש העירייה, שזמן קצר לא רוצים ממך כסף. ועיקר הזה, השאלה זה למי שחונה זמן מרובה. שאלה נוספת, שדומה לזה, אדם עולה על אוטובוס, זו שאלה שמצויה. אדם עולה על אוטובוס, המדחן מקולקל, המכשיר של הרב-קו מקולקל. אומר, נהג טוב, תעלו, תעלו, תעלו. אומר, אדם טוב, עליתי, נסעתי, בחינם. צריך פעם שעברה, פעם הבאה לשלם כפול? או שמה אני פטור מלשלם כפול? פה התשובה הרבה יותר פשוטה. פה זה הסכם בין הזכיין, בין החברה של הרכבות, של המכוניות, לבין העירייה. הם חייבים לתת, אם המכשיר שלהם מקולקל, הם חייבים לתת שירות. הוא לא אומר, אני לא אסע עכשיו לתת שירות. אז זה חלק מהעסקה. מה שאתה משלם בזמן רגיל, זה גם עליהם, במקרים האלה אתה לא צריך לשלם. כי זה חובה של חברת הרכבות או חברת האוטובוסים לעמוד בזמנים ולהיות בתחנה, גם עם המכשיר. המכשיר מקולקל זה בעיה שלהם, ויש רשות לנהג לבוא לומר, תעלה בלי לשלם. אז זה מקרה שני. מקרה שלישי, שאליו אני רוצה לדבר, מה קורה כשאדם הגיע למכונה של מחירות אוטומטיות, כן? ובמכונה יצא יותר כסף ממה שהוא שם. הוא שם שקל לקנות דעמה חטיף, שם 10 שקל, יוצא לקנות חטיף, יצא לו 3 חטיפים. או יצא לו, שם 10 שקל, יצא לו עודף 50 שקל. מה הדין? הרי בעל הבית, יש לנו דין שאומר, שאם אדם איבד כסף, ולא יודע שהכסף נאבד ממנו, זה נקרא ייאוש שלא מדעת. כן? אז בעל הבית של המכונה לא יודע שנפל לו הכסף, הוא לא יודע שנפל לו 3 חטיפים. הוא לא יודע. אבל אם אתה תשאיר את הכסף, מה יקרה? יבוא זה שאחר, אחרי ייקח את הכסף. יש בזה, הלכה אומרת, שתקנת חכמים, שכסף שנמצא, אין עליו חובת השבת אבדה. למה? כיוון שהבעלים בוודאי שמו לב שנפל להם הכסף, כך כתוב שולחן ערוך, סימן רש סמך ב'. ואומרים בשם החזון איש, שזה דין בכל כסף. גם בימינו, כמו עכשיו, שהוא לא יודע שהכסף נפל, אבל הוא יודע שכך קורה במכונה. כל המכונות האלה זה קורה לפעמים. וזה הנועל הקבוע. אז במקרה כזה אתה אומר, זה יאוש, הוא יתייאש מזה. אם הוא יכול להחזיר חזרה, מה טוב, אבל בדרך כלל מה שקורה אתה מחזיר אחד, יפה לך עוד חמש. אז אם אתה יכול להחזיר, כמו שאתה אומר, ודאי שעדיף לעשות, אבל אתה לא יכול להחזיר את הממתקים שנפלו. אז אם יכול להחזיר, ודאי זה מצוות השבת אבדה. אבל אם לא, יכול להשתמש בדבר הזה. יש, אתן לכם עוד שאלות, יש שאלות שהן פשוטות. האם מותר לאדם להטעין פלאפון בבית כנסת? האם מותר לך להטעין את הפלאפון בבית כנסת? תגיד, טוב, פלאפון, כמה לוקח חשמל? אתה אפילו לא זז במונה. אגב, היא בטח מרשה לך, כמו שמרשה לך להשתמש במים, כשאתה חוץ ידיים. אז זה חלק מהשירות. טוב, טוב, פלאפון יגיד בסדר. האם מותר להטעין מחשב? שזה כבר יותר חשמל? תגיד, טוב, מחשב זה גם כמה לוקח חשמל. קורקנט, מותר להטעין? אז זה כבר יותר.
מה הדין בדבר כזה? אז לכאורה, כל הדברים האלה הם גזל. אבל למה הם מותרים? כי אנחנו משערים את דעתו של בעל הבית. אבל בקורקנט, שזה כבר הרבה חשמל, זה לא מעט חשמל, יכול להיות שזה כבר בעל הבית מקפיד. אז במקרה כזה תבקש ממנו רשות. בפלאפון, במחשב שאתה מתאין אותו, אין צורך. למה? כי אני יודע. זה דרכו של עולם שאנשים מתאינים וזה בסדר. כן? זה כמו ששואלים, האם מותר לאדם להתקשר מהעבודה? לקחת נייר מהעבודה. מותר או אסור? אז דבר שהוא פעוט, ואנחנו יודעים לשער את דעתו של בעל הבית, מותר. דבר שאתה מסופק, זה אל תיקח. אל תיקח הביתה, חסול לך דפים במפסת בבית, תיקח דפים מהעבודה. זה אף אחד לא מרשה. ואם אתה רוצה רשות, אל תבקש מהפקידה, תבקש מהבעל הבית. כי אין לך רשות, הפקידה היא לא אחראית על הדבר הזה. הבעל הבית אחראי על הדבר הזה. כן? וודאי כשמדובר, כשאדם יוצא מהעבודה, זה ודאי דבר שאסור. סיפרתי לכם פעם שמישהו בא אליי, סיפר לי שהוא עבד באיזה מקום 30 שנה, והיה רגיל לבקש מאנשים אחים שיחתימו לו את הכרטיס. שעה אחרי שהוא הולך, נועל כזה, התרגל. וזה, בגיל איזה מבוגר, הוא נזכר, שמע שיעור, אמרו לו, זה גזל. ואיך אני אחזיר? מי אני אחזיר עכשיו? אין לי מי להחזיר. איפה תמצא את מי שיחזיר? איזה סיפור. תעשה חשבון גם כמה כסף זה. שנים, אדם רגיל ככה כל שנה, כל יום להחתים את הכרטיס שעה אחרי שהוא יוצא. מישהו מחתים לו את הכרטיס. שום בעל הבית לא ירשה דבר כזה. ואם בעל הבית, ואם איזה פקיד ירשה לו, לא חוקי. אין דבר כזה. מה זה? זה כל הכרטיס, כל המדחני, כל המכשירים האלה נועדו שאדם ידייק בזמנים. מי ירשה לך דבר כזה לעשות? ואיפה יחזיר? ואיזה צער ועוגמת נפש יש שאדם עושה דבר כזה? לכן אדם חכם עיניו וראשו לא התעסק עם דיני ממונות. ראינו מה כתוב בדיני ממונות. יש עוד הרבה שאלות שקשורות לנושא הזה. אני אתן לכם עוד שאלה שנפוצה. כן? אולי קודם כל, מה הדין עם אדם גנב שהיה ילד? האם צריך להחזיר או לא? מה הדין? זה שאלות שנפוצות. נשמע הזוי. אדם, לא, גנב שהיה ילד. היה הלך למקולת, לוקח חטיף. הלך למקולת, זה לוקח משהו מבעל הבית. האם צריך להחזיר או לא צריך להחזיר? אז כתוב, בשולחן ערוך, סימן שין ממתת, קטן שגנב, מחזירים קרן לבעלים, אם הוא בעין. זאת אומרת, אם הוא נניח גנב משהו, והחפץ עוד נשאר, כן? גנב מכשיר, והמכשיר עדיין קיים. צריך להחזיר אותו. אבל אם הוא גנב חטיף, והחטיף הזה כבר איננו, אכל אותו, הוא לא חייב להחזיר. אומר הרמ"א באור החיים, סימן שמ"ם ג', אף על פי שאין צריך תשובה כשיגדל, מכל מקום טוב לו שיקבל על עצמו איזה דבר לתשובה ולכפרה, וגם להשתדל להחזיר חלק מהכסף או לבקש מחילה, למרות שהדברים האלה נעשו בקטנותו. כך מביא תשובת הדשן, תשובת הדשן זה אחד הפוסקים שהיה דבריו נמצאים בכל מקום, וכך להלכה. שאלה נוספת שהיא מצויה בדיני האמנות בימינו, מה הדין, האם מותר לאדם לקחת בקבוק ממכשיר של זה, מכשיר של איסוף בקבוקים. כבוד הרב, אני לוקח ואני מחזיר. אני צריך לטיול, צריך לפה, צריך למים, מותר או אסור? כמה שווה בקבוק? 30 אגורות. כן? 30 אגורות, מה לקחתי? 30 אגורות. אז ההלכה ידועה, דין פרוטה, כדין מאה.
כן? ובאמת יש בזה כמה וכמה דינים. קודם כל הכלל שהוא, הכלל הבסיסי אומר, שאם יש לך חברה ששמה קופסה לבקבוקים, כן? והקופסה הזאת היא ברשות הרבים, אבל היא ברשות. זאת אומרת, העירייה אמרה, אנחנו מרשים לחברת האיסוף פלונית לשים מתקן שבו יש בקבוקים. אז הכלל הוא בשולחן ערוך, סימן רש כתוב, כליו של אדם, כל מקום שיש לו רשות להניחו, קנה לו. זאת אומרת, למרות שבעל החברה לא יודע שרובן בא ושם בקבוק, אבל ברגע שרובן בא ושם בקבוק, אז זה כמו חצרו של אדם קונה לו, וככה המתקן הזה קונה לבן אדם. זה שלו. מזה הוא מתפרנס. אחת לכמה זמן, בא המסעית, לוקחת את הבקבוקים, המסעית עולה כסף. זהו, מה חשבון שלו, אומר, יהיה שם כך וכך בקבוקים, כל אחד שווה 30 אגורות, אני מוכר את זה למדינה, אני מקבל את הכסף חזרה, וככה יש תקנת ציבור שלא יהיה זוהמה ברחובות, ואתה מכניס את הבקבוקים האלה, אחר כך עושים מהם כל מיני דברים, בדרך כלל עושים מהם היום, בגני ילדים יש שם כזה ספוג על הרצפה, זה עושים מהבקבוקים האלה. יש עוד הרבה דברים שעושים מהם, מישהו סיפר לי מה עושים מהם, לא משנה. אנשים מתפרנסים מזה. אתה לקחת 30 אגורות, גם אם אתה מחזיר, כתוב שגם כשאדם מחזיר, אז הוא תיקן, אבל הוא גנב, גנב שיחזיר. מי יתיר לך להשתמש בגניבה? למרות שזה רק 30 אגורות. אין לך שום יותר. אבל לעומת זאת, אם יש בפח אשפה בקבוקים, או אפילו לא בפח אשפה, נניח מישהו בא למתקן והמתקן היה מלא, ולא יכול לדחוף את הבקבוקים, ושם אותם בסקית יד המתקן. כן? הוא שם את זה בסקית יד המתקן, על דעת זה, כשבעל המתקן יבוא, ייקח את הבקבוקים, נכון? לכן הוא שם אותם ליד המתקן, אבל באמת, המתקן לא קנה. מתי אני אומר זה, המתקן קונה? כשאתה שם את הבקבוקים בתוך המתקן, אז המתקן קונה את הבקבוק לבעל החברה. כן? אבל אם אתה שם את הבקבוקים ליד המתקן, או הבקבוקים בפח אשפה. בפח אשפה, אין לאף אחד עניין לקנות את האשפה שאתה זורק. כן? אז אתה יכול להשתמש בזה. גם אם אדם לא שם בקבוק, אדם שם, הוציא מהבית שלו תנור אפייה, לא רוצה אותו, שם אותו ליד פח האשפה. מה נגד, העירייה קנתה את פח, את המחת כביסה, את התנור אפייה? העירייה לא אכפת לה, העירייה רוצה לפנות, היא לא, למרות שיש לזה ערך כלשהו, היא לא מעוניינת בערך שלו, היא מעוניינת לפנות אותו ולזרוק אותו. כאשר העירייה אין לה עניין לקנות, יש לה עניין לפנות, ואתה מפנה את זה, מותר לך. אז זה ההבדל בין איסוף, נגיד בטריות, של אף אחד אין עניין לשמור אותם, רק לפנות אותם, אתה יכול לקחת. השפעה, אתה יכול לקחת אם אתה רוצה. אבל בקבוקים שיש להם ערך, או נגיד נייר שיש לו ערך, או קרטונים שיש להם ערך, במקרים כאלה אסור לך לקחת. ברור? הלכות שאנחנו נתקלים בהם יום יום. יש שאלה, האם מותר לאדם לקנות באמצעות כרטיס אשראי של מישהו אחר? זאת אומרת, נניח היום, זה דבר מצוי, אתה בא לאיזה חנות, אתה אומר, מוכן לך מחיר רגיל. אם אתה בא עם כרטיס חבר של ארגון עובדים כזה, ארגון עובדים אחר, אתה מקבל הנחה 10%. אני לא חבר באותו ארגון עובדים, האם מותר לי לבוא עם הכרטיס של החבר שלי, של השכן שלי, של הבן שלי, של האח שלי, של הדוד שלי, ולקנות או מותר או אסור? אז הכלל בנושא הזה, זה תלוי אם זה דבר שצריך להעריך אותו. זאת אומרת, השאלה היא, האם החברה, נגיד אותו ארגון עובדים, שילם לחנות כסף כדי למכור לך בזול, או שזה סוג של מחירה? ברוב המקרים זה סוג של מחירה. זאת אומרת,
זה סוג של משיכת קונים, באמת, לחברה המוכרת, אין הבדלים אם מוכרת לרובן או לשימון. אומרים, כל האלה של, נגיד, תעשייה אווירית, תקבלו 10% הנחה. מבחינתם, זה רק דרך למשוך את הקונים. זה לא שיש להסכם עם התעשייה האווירית שהם קונים את זה בזול. תבוא אתה, תבוא אחר, לחברה לא משנה. העיקר שיבואו קונים. במקרה כזה אין שום איסור. אבל במקרה שבו יש הסכם, שבו החברה מממנת. באה התעשייה האווירית, מפלמת לחברה מסוימת, סכום מסוים, כדי שתמכור לחברים שלי בזול. במקרה כזה זה ממש גזל, וזה אסור. יש לך ספק? אל תיגע. אל תיגע בספק גזל. כן. אשתו כגופו, כן. יש שאלה. אדם, דבר מצוי, אדם קנה חפץ, היום קונים דרך האינטרנט, חפצים. אדם קנה חפץ דרך האינטרנט, וחיכה שבוע, שבועיים, לא קיבל. התקשר לחברה, אמרו לו, טעות, נשלח לך. עובר שבוע, מקבל את החפץ פעמיים. פעם אחת על מה שהוא הזמין, פעם שנייה על מה שהוא טען שהוא לא קיבל. החברה רוצה לשמור על קשרי לקוחות טובים, קיבל את החפץ פעמיים. מה הוא עושה? זה למעשה שילמת על אחד, קיבלת פעמיים. אז יבוא מישהו ויגיד, מה זה משנה? הרי החברה שקנתה את זה בסין, היא קנתה את זה ברבע מחיר, נכון? מבחינתה הרוויח את הכסף כבר. אז ואם אני מחזיר, כמה צריך להחזיר לה? כמו שהיא קנתה את זה בסין, או כמו שזה עולה עכשיו בארץ? שאלה, נכון? אומר השולחן ערוך, בשני מקומות, גם בסימן קוף ג' וגם בסימן תף יוטט, שכשמעריכים ערך של חפץ, מעריכים אותו לפי המחיר שלו נמכר כאן ועכשיו. כן? כששמין השלושה שמעין קרקע הלווה, אין שמין אלא כפי הזמן וכפי השעה שנמכרים הקרקעות אז באותו מקום. אותו דבר כותב השולחן ערוך לגבי מטלטלים, כששמים, בסימן סף יוטט, כששמים מטלטלים, שמים אותם כמו שיכול למוכרם מיד ובמקומו. אתה לא אומר, אני מחשב כמה שזה עולה בסין, לא מחשב כמה זה יעלה בעוד שבוע, לפני שבוע. כמה זה עולה עכשיו, ככה אתה משלם. במקרה הזה, אתה צריך להחזיר לחברה את החפץ. איך תחזיר לחברה את החפץ? זה באמת מורכב ומסובך. אתה צריך לחזור לחברה והתקשר לגבי, קיבלתי פעמיים. יגידו לך כך, מותר לפקידה לומר לך כך. זה חלק מהשירות שנותנים. אבל לעשות ככה לכתחילה, זה ממש אסור. שמעתי פעם שיש כאלה שקונים דרך האינטרנט, יכולים להחזיר תוך שבוע, זה החוק, תוך שבוע או תוך שבועיים, קונים בגדים, לובשים אותם, ואורזים אותם ומחזירים אותם. גם אם זה מותר על פי הנועל, אסור על פי ההלכה. כי לא זאת הדעה שאותו אחד שנתן לך את האפשרות להחזיר, נתן לך את האפשרות להחזיר בהנחה שאתה קונה, מתכוון באמת לקנות, הסתבר שהבגד קטן מדי או גדול מדי, או שהוא הצבע אדום מדי או לבן מדי, לא, אז אתה יכול להחזיר. אבל לא באופן שאתה עושה את זה בשביל לרמות אותו. הוא משקיע זמן ומשקיע כסף. והוא אומר, אני עושה את זה בהנחה שאתה באמת רוצה לקנות. על פי הלכה, מותר לאדם לשאול מה המחיר בחנות כשהוא רוצה לקנות. אבל אם אדם רוצה לעשות איזה סקר מחירים, והוא לא רוצה לקנות. הוא רוצה לייצר בעצמו. והוא רוצה לעשות בדיקת שוק. אתה בזבזת לו את הזמן. מי יתיר לך? אם אתה אומר, אני בא לשאול, אולי אני אקנה באמת, אולי אני לא אקנה, מותר לך. אם אתה אומר, אני רוצה, תגיד, או, למחר, אני רוצה רק להתעניין. אומר, אין בעיה, אני נתן, יש לי זמן, אני נתן לך תשובה, מה שאתה רוצה. זה מותר. אבל אם אתה בא, כאילו אתה קונה, ואתה באמת לא מתכוון לקנות, בזבזת את זמנו, וכל שכן במקרה זה לא רק את זמנו,
הוא פלח לך, החזרת לו, הבגד כבר קצת משומש, זה ודאי שאסור לעשות. למרות שעל פי החוק זה נראה בסדר, כי על פי החוק מותר לך להחזיר, אבל אסור לאדם דבר כזה לעשות. גם גוי, גזל, גוי אסור. מה הדין כשיש כמה חנויות שמוכות את אותו חפץ, כן? ואתה צריך לשלם אותו, לפי מי אתה משלם? הכלל הוא, אתה משלם לפי המחיר הזול ביותר, אבל במקום שלך, לא במקום אחר. זאת אומרת, אי אפשר להשיג אותו במקום שלך, במחיר, זה אתה יכול לשלם, אבל לא לפי מקום אחר. יש שאלה שנדונה, אדם לפעמים קרא חולצה לחברו, שבר פלאפון לחברו, שבר משקפיים לחברו. האם הוא צריך לתת למשקפיים חדשות, או לתקן אותם משקפיים? אז כתוב בהלכה שמספיק שיתקן, כך כותב השח בחוש המשפט, בכמה מקומות, שאתה יכול לשלם שני דברים, או לתקן את המשקפיים, או לקנות לו משקפיים משומשות. כי מה שעברת לו, משקפיים חדשות או משומשות? משומשות. קנה לו משומשות. לא תמצא משומשות? קנה לו חדשות. אבל אם אתה יכול לתקן את נניח שבר את הפלאפון, נשבר לו המסך, אז תחליף לו פלאפון חדש. לך לחנות, תחליף את המסך, תן לו את זה, שלום. החובה שלך היא לא לתת משהו חדש, כמו שלפעמים אומרים, אני לא רוצה, זה כבר שבור, אין לי שום דבר. שרת לו אוטו, תקנה לו אוטו חדש? לא. יש שאלה מה הדין אם אדם שרת אוטו לחברו, שהוא כולו שרות ממילא. האם אני אומר, ממילא שרות? או אתה אומר, אז תלוי. זאת אומרת, אדם, במקרה כזה צריך, זה צריך להאריך, וזה קשה מאוד להאריך. אם האוטו, אז הוא אומר, לא, הזקת לו. ואם הזקת לו כמה זה, 10 שקל? כלום. אבל אם באמת האוטו חדש ושרת האוטו, חובה עליך לשלם. יש כאלה אומרים, אם אני אשלם לו, הוא יתבע ממני $1,000,000. זה לא, זה התמודד עם השאלה. הזקת לחברך, חובה, החובה מוטלת עליך לשלם. זה לא חובה שהוא יתבע אותך ויחפש אותך. אתה חייב לדאוג שהוא ישלם. יש בפרשה של השבוע דין של מתה מחמת מלאכה. זה דבר מאוד מצוי. מה זה מתה מחמת מלאכה? אדם שאל חפץ מחברו, כן? שאל מחברו פלאפון. והפלאפון נפל ונשבר. האם צריך לשלם או לא צריך לשלם? זה נקרא מתה מחמת מלאכה או לא? או אדם שאל פלאפון מחברו, והטלפון פסק לעבוד, ואי אפשר יותר להדליק אותו. אז זה שני דברים שונים. אם הוא נפל לך מהיד, אז הוא לא מתה מחמת מלאכה. היא מתה מחמת נפילה, לא מחמת מלאכה. כן? אבל אם השתמשת בפלאפון, והוא נכבר, הוא לקח את הרכב לחברך, ונשרף המנוע. אם עשית כדרכך ונשרף המנוע, אתה פטור. בשביל מה שכרתי את הרכב הזה? בשביל מה השאלתי אותו? בשביל לנסוע. נסעתי בו, מת כדרכו, בסדר. אבל אם לא מת כדרכו, שאימצת אותו יותר מכוחו, ודאי שזה לא נקרא מת המחמת מלאכה. יש שאלה מעניינת, מופיעה בגמרא, נשמעת קצת מצחיקה, אבל שאלה מעניינת. אדם שכר, שאל חתול מחברו, כדי שהחתול הזה יאכל את כל העכברים. יש לו בבית עכברים, אין לו חתול, שאל חתול. אומרת הגמרא, חבור עלי עכברי וקטלוהו. העכברים עשו קואליציה, טרפו את החתול. האם זה נקרא מתה מחמת מלאכה? או, אתם צוחקים. הגמרא מביאה אופציה אחרת. שהבית את החתול, הוא טורף את העכברים, אבל הוא לא עשה דיאטה, אכל כל כך הרבה עכברים, ורוב שאכל את רוב העכברים, קיבל כאב בטן ומת. אומרת הגמרא, יתיב רב אשי וכמה עין בה. התבונן בשאלה, האם זה נקרא מתה מחמת מלאכה או לא?
אומרת הגמרא, וכך נפסק בשולחן ערוך, המשאיל לחברו חתול כדי שירדוף את העכברים, ואכלו העכברים, מקרה מת המחמת מלאכה, למה? דבא לו האונס מחמת המלאכה, וכל כיוצא בזה. שולחן ערוך סימן שין מהם. מזה יצאו הרבה שאלות. כותב התרומת הדשן, אתן לכם דוגמה לאיפה זה מגיע. אדם שכר מחברו כלי נשק. יצא להם מלחמה ותפסו אותו ושלקחו לו את הנשק שלו. האם זה נקרא מת המחמת מלאכה? מהסיפור של החתול למד תרומת הדשן ואמר, זה מת המחמת מלאכה. הקשה עליו תרומת הדשן, על התרומת הדשן הקשה השח ואמר, יש הבדל. בחתול הוא עצמו הנשק. אבל אם אדם לקחו לו את הנשק, זה לא הוא עצמו, זה משהו צדדי, מחלוקת. למה נפקא מינה? אדם שאל מטריה מחברו, וכמו שמצוי בעולם, כן? באה הרוח, הפכה את המטריה לגרוטה. האם זה נקרא מת המחמת מלאכה או לא? התשובה, כל אחד כבר יכול לשאר בדעתו. זה תלוי בשאלה איזה רוח הייתה. אם הייתה רוח שערה, ששום מטריה לא יוכל להחזיק במעמד, והשתמשת בה, אז זה כמו לנסוע עם האוטו יותר מכפי כוחותיו. המטריה לא מיועדת לרוח שערה, מיועדת לגשם רגיל. אז הוא חייב לשלם. אבל אם רוח רגילה, והמטריה התהפכה ונסחפה, זה נקרא מת המחמת מלאכה ומותר. כן? עוד יש בנושא הזה דוגמה לדבר שהוא אדם שכר רכב ושאל מחברו רכב, נסע, זרקו עליו אבנים, מצוי לצערנו היום, ושברו לו את השמשה. האם זה נקרא מת המחמת מלאכה או לא? על פי הלכה, אומר השולחן ערוך בסימן שילמם, זה לא דבר שבא לו מחמת הנסיעה. זה דבר צדדי. אם זה דבר שמחמת הנסיעה נסע, ונהיה לו פנצ'ר, כן? אם מחמת הנסיעה נסע, והתחמם לו המנוע, הלך הגיר, זה הכל מת המחמת מלאכה, כי הוא נסע באופן רגיל. אבל אם זרקו עליו אבנים, זה לא חלק מהנסיעה עצמה. זה משהו צדדי שבא עליו מחוץ. במקרה כזה, הוא אמור לשלם על התקלה שקרתה לרכב, הוא צריך לשלם על התיקון הזה. יש עוד כמה דוגמאות לדיני ממונות. מה הדין? אם אדם עובר, רואה בשדה חברו פירות שנשרו מתחת לעץ. במקום שאני מתפעל בדרך כלל באבואב, יש שם עץ קלמנטינות, כל פעם הפירות נופלים, שאלתי את הגבאי פעם, מותר, אסור? אמר לי, הלוואי שיקחו אותם, לכלכים את החצר. אבל שם זה נכון בכל מקום. אז כתוב בשולחן ערוך, תאנה שהיא נוטה לדרך. ונמצאו תאנים תחתיה, מותרים. למה? למרות שהבעלים לא יודעים שהתאנה נפלה, אבל הבעלים מתייאשים מהם. אז זה לא נקרא ייאוש שלא מדעת, כי מראש הבעלים יודעים שיפלו התאנים, ואם לא יקחו אותם אחרי כמה זמן הם יהיו רקובות, מותר. שהתאנה וכיוצא בה עם נפילתה נמאסת, אבל זיתים וחרובים, וכיוצא בזה אסורים, כי זיתים וחרובים אוספים אותם גם מהאדמה, כן? ויש מה הדין בתמרים. תמרים לא מתקלקלים בנפילתם, אבל מצד שני, תמרים שמשירים הרוח מותרים. למה? שחזקתם שהבעלים מחלום לכל אדם, מפני שהבהמות והחיות אוכלות יותר מחמת מתיקותם. בימינו, שזה דבר נדיר,
שיש ברחובות בהמות. אין. אין סוסים, אין פרות, אין כבשים. בוא נאמר בעיר, בירושלים, בצפת, ברוב הערים שאנחנו חיים בתוכם, אם זה לא ישוב וכפר, ונופל תמר, האם בעל הבית מוותר עליו, או בעל הבית רוצה אותו? קשה לי להאריך. שוב, בכל מקום שקשה לך להאריך, ספק, ספק לאיסור. וכן אם הקיף בעל השדה והקיף את מקום האילנות, או תיקן מקום שיפלו בו הנובלות עד שילקטן, אפילו בתאנים, הרי אלה אסורים שהרגילה דעתו שלא מחל. זאת אומרת, במקרים האלה אתה צריך להעריך את דעת בעל הבית. אם בעל הבית מוכל, בסדר, אז זה מותר לך. אבל אם בעל הבית גילה דעתו שלא מוכל, אסור. וכך כתוב בתוספתא, סופה תאנים ומשמר שדה מפני ענבים. סופה ענבים ומשמר שדה מפני מקשאות, מפני מדלאות. בזמן שבעל הבית מקפיד עליהם, אסורים משום גזל וחייבים במעשר. בזמן שאין בעל הבית מקפיד עליהם, מותרים משום גזל ופטורים משום מעשר. ולכן, אדם תמיד צריך לדעת לברר בנושאים האלה, ולא להיכנס אף פעם לספקות שמא האדם חלילה יעבור על איסור. אלה דוגמאות שהבנו לדינים של ממונות. האמת היא שבמציאות יש הרבה דיני ממונות. ובהם צריך תמיד להעריך את הדעה של בעל הבית. למשל, מה הדין אם אדם עובר בכביש ומישהו חוסם את הדרך? כן? הייתה שאלה. אדם היה בבית כנסת ויש לה בפינה והתפלל, בא הגבאי, ראה שאף אחד לא נמצא, סגר את הבית כנסת. הבן אדם גמר את התפילה, הסתכל נעול בתוך בית כנסת. האם מותר לאדם הזה לשבור חלון ולצאת? או אסור? אדם נכנס לחוץ מכבודכם לשירותים ציבוריים. המנעול נתקע. האם מותר לשבור את הדלת ולצאת? אתה אומר מה? כן? זה שני מקרים שונים. ההלכה אומרת שאם אדם בא מישהו ומילא את החצר שלו בקדים ואי אפשר לעבור, כתוב משבר ויוצא, משבר ונכנס. אדם יכול לשבור כדי לצאת, אתה לא יכול לקבול אותי, אתה לא יכול לנעול אותי, אתה לא יכול לאסור אותי. אז במקרה הראשון של בית כנסת, שבו נעלו את אדם בתוך בית הכנסת, אתה לא יכול לקלוא אותו, מותר לו לשבר ולצאת, מותר לו לשבר ולהיכנס, כי זה שלו, זה רשות הרבים, אבל כאשר אדם נמצא ברשות פרטית של מישהו אחר, ולא נעל אותך, זה מקרה יותר מסובך. במקרה כזה, אם זה רשות ציבורית, ודאי שהרשות הציבורית תבוא תאמר, עדיף לי שתשבור את הדלת ותצא, משהו שתתבע אותי אחר כך, על נזקים שאני השארתי אותך בתוך המקום הזה והתבעו ממנו. במקרים כאלה מותר לאדם לשבר ולהיכנס, לשבר ולצאת, זאת אומרת, כדי שלא יהיה קלו בתוך המקום הזה, אז מותר לו דבר כזה לעשות. יש שאלה מצויה בימינו, נקראת ביקורת. יש לזה שם היום יותר משוחרר, קוראים לזה שיימינג. מה זה שיימינג? אדם מפרסם על מישהו שהוא לא בסדר, כן? אדם הלך לאיזה חנות, קנה דרך האינטרנט, קנה דרך המחשב, ובסופו של דבר מישהו אומר לו, קיבל סחורה לא טובה, ויש אפשרות לכתוב ביקורת. האם מותר לכתוב? אל תקנו אצל פלוני אלמוני, הוא גנב, הוא רמאי, הוא שקרן, הוא סחורה לא טובה, או אסור לו לכתוב דבר כזה. האם מותר לפרסם ברשת דברים שהם לא נכונים? אז כותב החפץ חיים בהלכות לשון הרע. ומה מאוד יש להיזהר
שלא להתיר לעצמו לספר לאחרים איך שהיה לו עסק עם פלוני ופלוני וגזלו או אשקו בזה וזה האופן, או שחרפו או ציירו ובישו וכל קיי גוונה. בוודאי, אין כוונתו בית הסיפור לתועלת. דהיינו לפרסם מגנותו של חברו כדי שיבוזו עושה רשעה ביני בני אדם, ויזהרו מלכת ברחם הרעים, אלא מכיוון שהוא נפגע ממנו, הוא רוצה לנקום בו. אז אומר החפץ חיים, כל מקום שאתה עושה את זה בשביל לנקום בבן אדם, זה אסור. אבל אם אתה אומר, הבן אדם הזה מרמה אנשים, הוא מפרסם כך וכך, ובסופו של דבר, רימה אותי, כתב שהמכשיר עושה כך וכך, ומתברר שהוא לא עובד, כתב שהמכשיר הוא טוב, ומתברר שהוא רע, אתה לא עושה את זה בשביל לנקום בו. אתה עושה את זה בשביל שאנשים אחרים לא יקשלו כמוך. אומר החפץ חיים, מותר בשבעה תנאים. מהם השבעה תנאים? הראשון, שתהיה בטוח שהבן אדם הזה הזיק אותך וזה לא שמועה. זאת אומרת, אתה הזמנת משהו בחפץ באינטרנט, אז באמת אתה בטוח שזה ממנו. אבל אם מדובר ב... מקרה שאתה לא בטוח שהוא עשה לך, אז ספק אתה לא יכול לבייש בן אדם, כן? אם למשל הלכת לחנות לקנות עגבניות, וארזו לך עגבניות, היום זה מקובל, אתה לא יודע אם זה הבעל הבית השם, או שהיצרן השם, מי השם? לא ברור לך אם האשמה היא ביצרן או האשמה היא בבעל הבית, אתה לא יכול לבייש אותו, תבדוק. דבר שני, תבדוק שאתה צודק. אני אמר לכם הניסיון, הרבה פעמים באים אליי אנשים, בא בן אדם, כולו בלעת, בהתלהבות וזה, עשו לי עוול. ההלכה כתוב, שמוע בין אחיכם, אסור לך לשמוע אדם אחד, בלי לשמוע את הצד שני, נכון? אתה קורא צד שני, אתה שומע צד שני, מסתבר לך שהראשון סתם, אתה אומר לה, לראשון, תירגע, יש לך טענות, יש לו תשובות, הוא צודק. אבל לפעמים אנשים מרגישים מה שנקרא צדיק הראשון בריבו. כשאתה הולך לפרסם על מישהו שהוא לא בסדר, תבדוק טוב טוב. אולי אם אתה לא צודק. מי אמר לך שאתה צודק? תשאל מישהו, תתבונן, תברר. אם זה דבר חד משמעי, כן, שבן אדם הזה מרמה אנשים אחרים, אז צריך להיזהר. אבל אם זה לא דבר ברור, אין לך רשות. תנאי שלישי, תנסה קודם לדבר איתו. לפני שאתה מפרסם עליו ברבים, לא שמע חביבי, הזמנתי אצלך כך וכך, הבאת לי משהו אחר, אני מבקש תחזיר. אומר לך לא רוצה, זלזל בך, בסדר. אבל לי, אתה חייב קודם כל לדבר איתו. דבר רביעי, אחרי שאתה כבר מפרסם, אל תגזים. אתה רוצה לייצר אמינות את הדברים שלך, אתה מנפח אותם. אין לך שום היתר. אין שום היתר לנפח, לשקר, כדי... אפילו אם אתה רוצה להזהיר אנשים ממנו, כדי שאנשים לא יקשלו, אין לך שום... רגע שנקמה, אתה עושה את זה לשם שמיים, כן? אין לך שום רשות להגזים. תנאי חמישי, תכוון לתועלת. לא לנקמה. תנאי שישי, אומר חפץ חיים, זה כבר נראה לכם יותר מדי תנאים, אה? שבע תנאים הוא אומר. תנאי שישי, אומר חפץ חיים, גם בדבר שהוא אמיתי, תצמצם. זאת אומרת, תספר אפילו חצי, אם זה יכול להביא תועלת. אתה יכול להגיד לבן אדם הזה, לא אמין, אין צורך לפרסם את כל הסיפור, מספיק תספר, תגיד, אני בדקתי, לא אמין, וזהו. אתה לא חייב לספר יותר ממה שנדרש. אם נדרש לפרסם את הסיפור, תפרסם את הסיפור. לא נדרש, אל תפרסם את הסיפור. אבל סתם להזיק לבן אדם באופן שהוא לא בסדר, אין צורך. דבר נוסף, שלא יהיה נזק גדול מדי. זאת אומרת, אם אתה... באת למנוע ממנו למכור חפץ מסוים שהוא מכר אותו בצורה לא נכונה, וכשאתה מפרסם,
לא התחתנו עם הבת שלו, לא התחתנו לאותו תורה, וכאילו יגרם לו נזק הרבה יותר רחב, אתה לא יכול להזיק לו הרבה יותר רחב ממה שהוא הזיק. זאת אומרת, יש שבע תנאים, והיום בדורנו הדבר הזה מאוד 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 צריך זהירות. בדורנו הנושא הזה שקוראים לו שיימינג, שהוא אדם כותב על חברו באינטרנט דברים שהם לא מדויקים, מאוד מצוי. גם אם אדם כותב את זה לא בשמו, הוא לא נפטר מזה מהלכות לשון הרע. הרי יש בפרשה כתוב, מצד אחד לא תישא שם עכשיו, והגמרא אומרת לא תישא, לא תשיא. זאת אומרת, אין לך גם רשות להשיא שם עכשיו. אין לך גם רשות לדבר דבר שהוא לא מדויק. אז אתה לא יכול לכתוב כל מה שבא לך, גם אם אתה לא, גם אתה כותב שם בדוי. יש אתה כותב שם בדוי, זה אולי נעים לך שאתה מתחסה מאחרי שם שלא מכירים אותך. אבל אם אתה כותב לבן אדם רכילות ולשון הרע, זה לא פתור, כלפי שמיא לא אתה לא פתור. אתה משיא בו שם עכשיו, ואין לך שום יותר להשיא בבן אדם שם עכשיו. אז כמו שאמרנו, יש שבע תנאים שמותר לך לבוא להגיד, לפרסם על בן אדם שהוא לא בסדר, אם הוא באמת הזיק, ולא מספיק שהוא הזיק באמת, אלא שהוא הזיק ויש חשש שיזיק גם לאנשים אחרים, כן? שתהיה בטוח שזה הוא ולא מישהו אחר, שתהיה בטוח שאתה באמת צודק ולא אולי הוא צודק, כן? שתנסה קודם לדבר איתו, לפני שאתה מפרסם עליו ברבים, שלא תגזים אפילו מילה אחת יותר ממה שהיה, אלא בדיוק מה שהיה, ואם אתה יכול לצמצם, תצמצם, העיקר שתגיע לתועלת שאנשים לא ייקשלו בו יותר ממה שהיה, שתכוון רק לתועלת, שלא יהיה נזק גדול מדי. עכשיו, זו שאלה ששואלים אותנו הרבה פעמים. אדם יוצא לשידוך, ובשידוך הוא מגלה שהצד השני לא משהו, כן? ומוצא דברים שהם לא ראויים, ובאים אחר כך שואל אותו, כבוד הרב, שואל אותי, כבוד הרב, מותר לי לספר לאחרים גם כן את כל הסיפורים שאני יודע? שאלה מאוד מורכבת. ומצד אחד אומר, אני אין לי עניין, אבל אני לא רוצה שאחרים יכשלו במה שאני כמעט נכשלתי. אז אם יש את השבע תנאים שהזכרנו אותם עכשיו, זה מותר. אבל מאוד צריך להיזהר שזה יהיה מדויק לבן אדם עצמו. לא תגיד, אני יצאתי, אני אפרסם כעת לכל העולם. אין לך שום יותר לפרסם למי שלא צריך לדעת. אין שום יותר, גם אם זה דבר אמיתי. הלכות לשון הרע הם גם בדבר שהוא דבר אמיתי. זאת אומרת, אם אנחנו מדברים כעת על התנאים האלה, אין לך רשות לפרסם באינטרנט סיפור על פלוני שזה, אולי יראו אותו אנשים שלא צריכים לראות אותו. מאוד מאוד צריך אדם להיזהר, ועל זה נאמר, ארור מכה רעהו בסתר. מה זה ארור מכה רעהו בסתר? אתה מכה אותו, מפרסם עליו, הוא לא יודע מי יכה אותו, כן? הוא לא יכול להישמר מהדבר הזה, עשית לו מה שנקרא שיימינג, ביישת את שמו, ואין שום אפשרות לבן אדם להתגונן. הדברים האלה הם חלק מדיני ממונות שכתובות בפרשה, שדיני ממונות הם לא רק מי שמזיק בפועל לחברו, שרת את המכונית, פגע ברכוש שלו, כמו כל הדוגמאות שהבאנו בקודם, אלא גם כן אם אדם פוגע בשמו הטוב של חברו. גם זה חלק מדבר שאסור על פי הלכה לעשות. ויהי רצון שקדוש ברוך הוא יקיים בנו, ציון במשפט תיפדה ושווה בצדקה, ונזכה מתוך כך לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה, נשבות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, וגדיל תורה ויעביר, וגדל ויתקדש, אמן רבה. ועמד ורח יותר, ועמליך מלכותר, ויצמח וכנה, ויתרד ושוחר. נפה יכול ולאכול, ולאכול בית ישראל, ועד בעל אלו.